אוויר. משקלו הממוצע של האוויר בחדר שאתם יושבים בו כ-70 קילוגרמים. כדי להניף אדם באוויר צריך לנפח כ-14,000 בלונים. שאלה נפוצה בישראל של המתעניינים בדירה היא כמה כיווני אוויר יש לה. בעברית מדוברת להתאמץ זה לעשות שמיניות באוויר. לפעמים האוויר בבית נקי פחות מהאוויר שבחוץ. אלקטרה מציגה את אלקטרה אייר פלוס, מזגן מיני מרכזי היחיד בישראל עם מערכת אקטיבית לסינון אוויר. לאוויר נקי יותר. שיהיה לכם קיץ נעים. אלקטרה.